היום הזה חזרנו בבית המשפט המחוזי בלוד, הוגש היום כתב אישום בגין הריגה נגד הסייעת אינה סקווינקו, שהרגה בחודש שעבר את התינוקת יסמין וינטה בפעוטון בפתח תקווה. הלב נצבט בכל פעם לראות את התמונות האלה מחדש. עורכת הדין הדס ברב, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. את מומחית במשפט מנהלי ובדיני חינוך, ואנחנו שומעים על רקע הפרשה באמת באמת מזעזעת הזאת, דרישה של עוד ועוד הורים להגביר את הפיקוח על גני הילדים ולקבל החלטה סוף סוף להציב שם מצלמות. לקבל החלטה בחוק כמובן. נכון, והדרישה הזאת עולה עכשיו ביתר סט, אבל היא לא חדשה. כבר שנים מדברים על זה שיש פה מחדל חמור של המדינה, בכך שמסגרות לגילאי 0 עד 3 לא מפוקחות, למעט אותן רשתות ספציפיות של נעמת, כן. אמונה וכולי. באותן רשתות לומדים בסך הכל 23% מהילדים. יתר הילדים נשארים ללא מסגרת שהיא מפוקחת, שיכולים לדעת שהסייעות שם עמדו בתנאים בסיסיים של הכשרה, של מסוגלות לטפל בילדים, ללא תנאים בסיסיים של רישיון שמצריכים עמידה למשל בבטיחות של המבנה. יש טענה שעולה, את יודעת שאנחנו בכל זאת מדברים על מקרה מאוד מאוד קיצוני של מפלצת אדם, אין מילה אחרת, שחנקה תינוקת בת שנה וחודשיים, והאם המקרה הזה אנחנו צריכים לגזור שורה של החלטות וצעדים, אבל אנחנו כן מדברים על הרבה מאוד מקרים של התעללות שהם קשים. יש גם מקרים של התעללות ויש גם מקרים של רשלנות, כי הרי מה המטרה של פיקוח ורגולציה? לטפל לא רק במקרים החריגים, אלא בדברים שיכולים להתרחש באופן שיטתי, מצב שבו מעונות לא מפוקחים, אין שום מניעה שיתרחש מחדל כזה או אחר. עכשיו, מה היה צריך באמת לעשות? כבר לפני שנה וחצי דובר על כך שתהיה רשות לגיל הרך. לפני כן גם דובר על להעביר את כל הנושא של 0 עד 3 לאחריות של משרד החינוך ממשרד הכלכלה. כן. אבל צריך קודם כל להחליט מי הגורם הרגולטורי הממשלתי שמוקצה לטפל בנושא. ולאחר מכן צריך להסדיר בחקיקה גם את חובות הפיקוח ורישיון לצורך העניין. כאשר אנחנו מדברים על מסגרות שהן כן מפוקחות, הן חייבות לעבור אישור של יועץ בטיחות לפני הפתיחה של המסגרת. לחלופין, כשמדברים על התנאים של הסייעות שם, התנאים שלהם מושווים לתנאים של עובדי הוראה במגזר הציבורי, ואז גם מבטיחים שהשכר שלהם יהיה שכר שהוא הולם. את יודעת, זה מדהים, עורכת הדין ברבה, שאנחנו מנהלים בעצם את כל הדיון הזה על נושא של פיקוח, על הדבר שהוא הכי יקר לנו. כלומר, אין יותר יקר מהדבר הזה שאנחנו משאירים במקומות האלה, מפקידים בידי אנשים במקומות האלה, לכל כך הרבה שעות כל יום. אין יותר יקר. ולא רק הכי יקר, אלא זה גם האוכלוסייה שהיא הכי הכי פגיעה, כי ילדים יותר גדולים, הרגילי 4 ו-5, החליטה המדינה להכיל את חוק חינוך חובה חינם, גם על האוכלוסייה הזאת, וזה הילדים שהם כבר יותר גדולים ומדברים, אבל הילדים של 0 עד 3, שילדים שהם תינוקות, הם בקושי יכולים לבטא את עצמם, מי אחראי לשמור עליהם. עכשיו, במקרים שבהם גם הורים לקחו יוזמה בעצמם, הציבו מכשירי הקלטה בתיקים של הילדים או על הגוף של הילדים, אחר כך כשזה הגיע לפסיקה של בתי המשפט או שניסו להשתמש בחומרים האלה כראיות, הרבה פעמים בתי המשפט פסלו את זה וטענו שמדובר בהזנת סתר. אז גם במישור הזה צריך לעבור שינוי של חקיקה. זה נקודה שאנחנו קצת מזעזעת באוזניי, אנחנו חייבים להתעכב על הנקודה הזאת. כלומר, גם במקרים שהורים הציבו, את אומרת, מיוזמתם, מצלמות נסתרות באותם פעוטונים, ובאו לבית המשפט ואמרו, הנה, תראו, יש כאן עבירה, אמרו להם, מה? זה הזנת סתר מה שעשיתם? לצערי הרב, יש פרשנות בפסיקה שאומרת שזו הזנת סתר, מאחר שההורה לא היה צד לשיחה. אני כן חושבת שגם בשיטה המשפטית שלנו היום, ניתן היה לקבל פרשנות אחרת שאומרת שמאחר שההורה הוא אפוטרופוס של הילד, והוא מיידע את הילד שיש לו משהו בתיק, אני חושבת שכן היה אפשר לקבל את הראיות האלה, אבל לצערי בתי המשפט בפסיקה העדכנית בחרו שלא. לכן כן צריך להיות כאן פסיקה במדרגה גבוהה יותר או שינוי של החקיקה. כן, ציינת בתחילת השיחה הזאת שלנו שהדרישה הזאת של ההורים להציב מסלמות ולהגביר את הפיקוח לא עולה בפעם הראשונה, ואני רוצה לשאול אותך מנקודת המבט שלך, האם את באמת רואה שהפרשה הזו
יכולה באמת להביא לאיזשהו שינוי, או שאת יודעת, אנחנו נזדעזע כי המקרה כאן הוא קיצוני ומאוד מאוד קשה, ונמשיך הלאה מחר בבוקר. ואני אגיד לך, אני עצמי, לפני כחודשיים, היה הרי את האסון בדרום, ואז כולם יזדעקו, איך יכול להיות שהמכינות הקדם צבאיות לא מפוקחות, וחייבים להכיל את הפיקוח של משרד החינוך, ושם נציג ועדת החינוך, יושב ראש ועדת החינוך אמר, אנחנו נעשה ישיבה ונדון בכל המסגרות שמשרד החינוך צריך לטפל בהם. כבר אז אמרתי, המסגרות של 0 עד 3 זה התחנה הבאה. לצערי הרב, המוות של הפעוטה במשפחתון היה מוות... ההריגה שלה, כן. ההריגה שלה. ההריגה שלה. שלא לומר רצח, כן. היה משהו שאני לא יודעת אם היה אפשר למנוע אותו, אבל יכול להיות שהיה אפשר לצמצם מקרים נוראים מהסוג הזה. כן, במיוחד שמתברר שהייתה שם סדרת התעללויות ממש באותו מקום. עורכת הדין הדס בראבה, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה. תודה רבה. תודה.